אמא שלי פחדה פחד מוות שביום הולדת 18 שלי הוא קורא בערך ומציע לי נישואים. היא פחדה, היא אמרה לך שזה לא הזמן, או שהיא בגלל שהיא לא אהבה אותו? הם לא אהבו אותו. זה גם חלק מההחלטה שלך, אני משערת. כשאני אוהבת מישהו, אף אחד לא יכול להפריד אותי ממנו. אבל הוא עשה המון המון טעויות שאני סתם, כאילו שבוע אחרי שנפרדנו, לעשות פפראצי עם בחורה שהוא בכלל לא מכיר, של להגיד שהוא בזוגיות, אתה לא? אה, זה... מה הוא עשה? זה היה סתם כאילו? כן. להיפרד זה החלטה מאוד מאוד קשה. במיוחד שאתה בתוך צמד, ואתה יודע כמה דברים תלויים על הקו. אני בטוחה שכשהוא ראה זוגיות חדשה זה מאוד מאוד צבט, לא? במיוחד שכאילו עוד פעם מישהו מהתעשייה, וזה לא מישהו מאנונימי. זה פגיעה באגו מאוד קשה. כן. ועוד לירן דנינו.